30 שניות עם חיים, בוא נדבר על תמרים. תמרים, רוב התמרים מיוצרים בארץ, יש תמרים של הבקעה, תמרים של הערבה, ויש גם תמרים שמגיעים מטורקיה ובכל מיני מקומות. מה שאתם רוצים לקנות זה תמר שמיוצר בישראל, או בבקעה או בערבה, אבל תמר ישראלי. איך אתם יודעים שהתמר הוא ישראלי? טוב, דבר ראשון, אתם רואים שיש לזה כשרות של רבנות אזורית ערבה. למשל, מה שאתם רואים פה נארז במשק צור עין יהב. אוקיי, שזה מהערבה. שימו לב גם שיש תאריך של האריזה. תשפ"ג, זה אומר שזה של השנה. בואו נראה איך נראה תמר ישראלי מבפנים. ככה נראה תמר שהוא תמר חדש, תמר של השנה. ברגע שתמר לא יהיה חדש, הוא יהיה משולפח. הקליפה שלו תהיה כזה באוויר. ואז אתם תדעו שזה תמר שיצא מקירור, תמר שהוא בן שנה, שנתיים. אלה תמרים במקרה הזה שהם לפני חודשיים בערך נארזו. זה תמרים חדשים של השנה. אל תקנו תמרים שהם משולפחים, שהקליפה היא יצאה מהתמר. ממש פשוט יצאה מהתמר. לא כדאי לכם, זה לא טעים, זה לא טוב, זה לא טרי. רק תמרים של השנה ורק תמרים של ישראל. תוצרת ישראל, הערבה, ביקה, בכל מקום, עדיף לכם. תמר אחד ביום. זה מה שאתם צריכים. שתיים זה גם טוב. אז קודם כל תעקבו אחריי לעוד סרטונים מעניינים, איפה שזה לא יהיה, פה, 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 פשוט תעקבו.